שלום לכולם, בוקר טוב, שלום לרב בני לאו. שלום לליאת. קודם כל, אנחנו כבר נגיד בהתחלה שאנחנו הקלטנו את השיעור הזה. רואים, לא? כן. למרות שהוא משודר כבר יום אחרי תשעה באב, אז נקווה שתשעה באב עבר בשלום והכל בסדר ואנחנו נפגשים, וכל מה שנאמר היום רלוונטי גם ליום שאחרי תשעה באב, עם רק בשורות טובות. אם לא למעלה מזה. בדיוק, אם לא למעלה מזה. אז אנחנו בעצם פותחים היום את הספר הרביעי בתהילים, ואני חייבת להגיד לך, הרב בני, שאני ככה קוראת את תהילים, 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 ואני באמת אמרתי בליבי, איפה משה רבנו? למה הוא לא נכנס בתהילים? ופתאום מגיע הספר הרביעי של תהילים, ונפתח באמת מזמור למשה, ואני חושבת, אם יורשה לי כבר להגיד בהתחלה, שהאישיות שלו וההוויה שלו משנה גם את הרוח של המזמורים הבאים שאנחנו נראה. הם שונים, הם גם שונים בשפה ובסגנון, אבל הם גם שונים קצת מבחינת התוכן שלהם ממה שהכרנו קודם לכן, לדעתי. לגמרי, זה האמת שזה מרגש לראות פתאום ספר בתוך תהילים, שאתה נכנס לעולם חדש, וכשהתלבטנו, נכון, יש לנו חמישה פרקים, ואז אומר, איזה מזמורים? ואת אומר, הכל, אני לא מוותר על כלום. כי כל אחד יש לו איזה שפה גבוהה ועמוקה, ובאמת, יאללה, פשוט נתחיל, ולאן שנגיע, נגיע. כאילו, טוב, זה, רק נגיד אבל... שאנחנו היום ממזמור צדיק מצעדי, כן. מתקדמים קדימה, אז נתחיל עם צדיק. ברור, משה הוא שלך. רק תשימו לב כבר ככה בהתחלה, צדיק, אני משתמשת פה בטכניקה שלמדתי מהמורה הרב בני. תשימו לב כבר בתחילת המזמור, תנסו לחשוב על איזה פער הם מדברים בעצם בין בני האדם לבין האלוהים. איזה פער מוצאים פה בין בני האדם לבין האלוהים, באיזה מובן? אחר כך ננסה גם להבין למה זה קשור למשה רבנו דווקא. מיוחס למשה, יאללה. אז בואו כן. ניתן לעומר להקריא, כי זה באמת מזמור, מה אני אגיד, מהגבוהים. אפשר להגיד, לתת תארים כאלה, נכון? מהגבוהים, הנה, תפילה למשה. תהילים, פרק צדיק. יאללה. תפילה למשה, איש האלוהים. אדוני, מעון אתה היית לנו בדור ודור. בטרם הרים יולדו, ותחולל ארץ ותבל, ומעולם עד עולם, אתה אל. תשב אנוש עד דקה, ותאמר, שובו בני אדם. כי 1,000 שנים בעיניך, כיום אתמול כי יעבור, ואשמורה ולילה. זרמתם שינה יהיו, בבוקר כחציר יחלוף, בבוקר יציץ וחלף, לערב ימולל ויבש. כי חלינו באפיך ובחמתך נבהלנו, שתה עוונותינו לנגדך, עלומנו למאור פניך. כי כל ימינו פנו ועברתך, כילינו שנינו כמו הגה. ימי שנותינו, והם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, ורהבם עמל ואבן, כי גז חיש ונעופה. מי יודע עוז אפיך, וכיראתך עברתך, למנות ימינו כן הודה, ונביא לבב חוכמה. שובה אדוני, עד מתי, והינחם על עבדיך. שבענו בבוקר חסדך, ונרננה ונשמחה בכל ימינו. שמחנו, כי מות עין ניתנו, שנות ראינו רעה. יראה אל עבדיך פועלך, והדרך על בניהם. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. כמה יפה. מאוד. מאוד יפה, ומפה מגיע הביטוי בין 80 לגבורות? כן, ממש, כן, ממש, זה המקור, וזה נלקח לפרקי אבות, ששם הוא אומר בין כך לכך, בין כך לכך, אז ברור, זה כתוב לו, בין 70, נכון, זה כאילו בזקנה, ו-80 גבורה, וזה יש איזושהי כאן. תחושה, אם אני אתחיל דווקא מהפסוק הזה,
הם מדברים פה על חוויה ש-70 זו באמת זקנה מופלגת, ואם הגענו ל-80 אז בכלל גבורות. כלומר, יש פה איזשהו תיארוך של גיל, והייתי אומרת כבר בתשובה לשאלתי הקודמת, אני עונה לעצמי, שאנחנו רואים פה בעצם איזשהו תיאור של קציבת חיי האדם בזמן. 70 שנה, 80 שנה לגבורות, אנחנו ישנים, בבוקר כחציר יחלוף, והרבה מאוד ביטויים שבעצם מתארים את העובדה שהזמן שלנו כאן על פני האדמה הוא זמן קצוב, לעומת הנצח של האל שבורא הכל, שעושה הכל, מבחינתו אין שום מגבלה לזמן, הוא נצחי. וזו שאלה גדולה, למה מייצרים בתוך המזמור את הפער הזה? קודם כל, זה דבר מופלא כשאתה מודד זמן, זמן אובייקטיבי וזמן סובייקטיבי. זה דבר נפלא. כי אתה אומר, יואו, הנה אנחנו עכשיו חולפים עוברים 9 באב, זה אומר שאם האוזן שלנו מספיק קרויה היטב, אז אנחנו נמצאים כבר בשופר של אלול, וזה אומר שאנחנו נמצאים כבר עוד מעט ביום הכיפורים ובסוכות, וסגרנו שנה מהשבעה באוקטובר, ומה? שנה? כאילו, המושג הזה של קצב, של שנה אובייקטיבית, לעומת מה עובר עלינו במדידת זמן, זה מטורף. הפער הוא מטורף. ותשימי לב, דווקא הכותרת שאומרים תפילה למשה, איש האלוהים. כי המשחק של המזמור שלנו הוא בין איש לבין אלוהים. משה חי בשני העולמות, בשני המדדים. היה לו את זה, נכון? אומרים, מצד אחד הוא היה בן 120 שנה, אבל לא קעתה עינו ולא נח, לא נס ליחו. זאת אומרת, מבחינת האובייקטיב שלו, הבן אדם חי כמו בן 20, כך היה בן 120. שזה נשמע מופרך לגמרי במובנים המדעיים, במובן הביולוגי, הפיזיולוגי, הנוירולוגי, וכל הלוגיות שבעולם. כשאת שואלת בן אדם זקן, אדם זקן באמת זקן, אומרים היום ש... 90 של היום, זה ה-70 שלהם, אבל אתה לוקח אדם שהוא באמת כבר עייף, הגוף כבר עייף, האור כבר עייף, מגע העיניים והאוזניים כבר עייפים, העייפות גדולה מאוד, ואתה אומר, תגיד, איך אתה מרגיש? אז האדם הזה יכול ממש, בלי להתבלבל, אני מרגיש כמו ילד. יש, המושג גיל של שנים, שנות חיים, הוא מושג שהוא מאוד מאוד שונה, וכאן המזמור נוגע בעצב הפתוח הזה, שהוא אומר לנו, אתם גם פה וגם שם. כי אני חושב, אם יורשה לי להגיד שבלי להגיד, המזמור מכיל עוד דבר, שהוא אומר מעבר לכל הלוגוס, מעבר לביולוגי והפיזיולוגי, מעבר לכל, יש את המושג של נשמה, שאנחנו קוראים איש אלוהים. אדם יש בו חלק אלוה ממעל, ולאלוה הזה אין גיל, הוא לא נמדד בשנות חיים. 1,000 שנים בעיניך, כי יום אתמול כי יעבור, והשמורה בלילה. הרבה פעמים שאלו אותי, בכל עשרות שנים, שואלים, תגיד, איך אתה מסתדר עם דינוזאורים ועם גיאולוגיה שאומרת שהעולם הזה הוא בין מיליארדי שנים, ואתה אומר שהעולם הזה הוא בין התשפ"ד. כאילו, מה, אתה עושה צחוק, אתה אדם אינטליגנט, איך אתה... אז אני אומר, ממתי אתה סופר את שנת האפס? האם אתה סופר את שנת האפס ברגע שאתה אומר, ויאמר אלוהים יהי אור, או שאתה קודם כל נותן לאלוהים את הכבוד למדוד את הזמן שלו? 1,000 שנים כהרף עין. זאת אומרת, ששת, מה שאנחנו קוראים ששת ימי הבריאה, זה יכול להיות 6 מיליארדי שנים במדידת הזמן של האדם, שהוא כגז חיש ונעופה, חציר יבש. זאת אומרת, במדידת הזמן האלוהי, אנחנו נמצאים במרחבי אין סוף. ולכן אף פעם, מעולם ליאת, מעולם לא הטרידה אותי שאלת דת ומדע. זה, יש אנציקלופדיות שלמות שנכתבו על השאלות האלה, ואני, לא יודע, בנאיביות, בתמימות, בפשטות הזאת, אני לא שאלתי את השאלה הזאת מעולם. אני שומע לפעמים הרצאות של פיזיקאים וכל מיני אסטרונומים, כל מיני... אני מסתכל ואומר, אוקיי, מעניין, לא נוגע לי, כאילו... אבל זה לא בגלל שאתה אומר שמה שהם אומרים זה לא נכון. הפוך! הפוך, בגלל שאני אומר שזה מאוד נכון, אבל זה לא פוגע לי באמונה
לא פוגע באמונה של הבריאה, ולא פוגע באמונה, כי המדידת זמן, הזמן בעיניי הוא המושג שעומד בפרק שלנו, במזמור שלנו, מושג הזמן נטוע עמוק בשני מקצבים לגמרי שונים. הזמן האלוהי והזמן האנושי. והם כל כך שונים. הוא אומר, אל תשווה, אל תנסה להכניס את אלוהים לתוך המסגרת המנורה מוגבלת שלך. אין סיכוי, חבל על הזמן. חבל על הזמן, זה משמע. אני רוצה רגע לעבור, אני מאוד מאוד אהבתי את סוף המזמור, ואם נוכל רגע להגיד, לחזור אליו, קודם כל אני חושבת שהרוח של משה מרחפת באיזשהו אופן, גם על המזמור הזה וגם על המזמורים הבאים, אנחנו נראה מזמורים באמת קדושים באמונה, ומשה היה איש האלוהים, אולי הוא היה, לא, אברהם אולי היה איש האמונה הגדול, אבל ללא ספק משה, ושימו לב למה שכתוב ממש בפסוק האחרון, בפסוק י' ז', ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננה הוא. שזה פסוק פשוט מקסים בעיניי, שמדבר על יחסי הגומלין בין שמיים לארץ. הוא בעצם אומר פה, זה לא הכל תלוי באלוהים. נועם האלוהים יהיה עלינו, אבל מעשה ידינו כוננה עלינו, כלומר יש מאוד מאוד משמעות למה שאנחנו עושים, ואז הוא מגיע למעשה ידינו כוננה הוא. ואתה שואל את מי, מעשה ידינו, את מי מקונן? מה בדיוק אנחנו עושים במעשה ידינו? אני חושבת שאפשר לפרש את זה, זה אולי מעט חתרני, שבעצם מעשה ידינו הוא זה שבונה דמותו של האלוהים, הופך את האלוהים למישהו. עכשיו זה כאילו מאוד חתרני, כי מה זה מעשה ידינו כוננהו? אלוהים היה פה עוד לפני שנברא האדם, הוא ברא את האדם, אז איך זה יכול להיות? אבל זה בדיוק הרעיון הקבלי הגדול, שאני לא חושבת שהוא רק קבלי, שמעשה ידיך כאן על פני האדמה משפיעים על האלוהות, ממש משפיעים על האלוהות ומעצבים את רוחה של האלוהות. עכשיו אני רוצה רגע לחזור לדברים שקרה. אני רק אגיד מילה על זה, שזה נשמע חתרני, אבל רש"י אומר את מה שאת אומרת. כשהוא אומר את זה, דווקא על משה שסיים את מלאכת המשכן. כל כך יפה. הרי על משה יש כל כך הרבה מה להגיד, ואתה מתבונן במזמור הזה, ואומר רש"י, תגיד, רש"י אומר את זה לא בשם עצמו, הוא אומר את זה בשם קדמונים. הוא אומר, מתי אמר משה את המזמור הזה של השיר איש האלוהים הזה? ואז אומר, כשהוא גמר לבנות את המשכן, והוא אמר מה? עכשיו, יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידינו. זאת אומרת שהנצח, או שההוד, או שהאין סוף האלוהי, שאין לו מידה ואין לו זמן ואין לו כמות, אין לו חומר, כל מה שהרמב״ם מדבר, ההיולי, המצב המופשט הזה שנקרא האלוה, אתה מכניס אותו לתוך מדדים של זמן ומקום. נכון, זה משכן וזמן, ואתה מזמין אותו לתוך מוגבלות האדם. לשכון, אתה מזמין אותו לשכון במשכן. נכון? אתה מגדיר אותו. תחשבי אפילו על המילים האלה. משכן, זמן, מקום, כל הדברים האלה זה מושגים של האדם. ואז אומר משה, והיא נועם, אדוני אלוהינו עלינו. כלומר, הנועם האלוהי הזה, שכינה, ששורה תהיה עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו. מה זה מעשה ידינו? המשכן שבנינו הוא סוכת שלום, כוננה עלינו, והוא מגיע לשיא. מעשה ידינו כוננהו, זאת אומרת, אנחנו מנכיחים את האלוהים עלי אדמות. כל עוד הוא מופשט, אז אין לו מקום. נכון, הרבה פעמים קוראים שמו של הקדוש ברוך הוא המקום. המקום, זה כינוי. המקום שאין לו מקום, ואנחנו ממקמים אותו במרחבי הזמן והמקום שלנו, וזו התפילה של ויהי נועם, מעשה ידינו כוננהו, שזה מדהים, התחושה הזאת, אמנם אני אדם, ואומנם ימיי מוגבלים, ואומנם כל המציאות שלי היא מציאות מוגבלת, אבל אני בא במגע עם האין סוף, עם האלוהים. מקסים. אלף, זה מתכתב... אם תוכל לעלות שוב ברשותך, הרב בני, את המזמור,
זה מתכתב מאוד יפה מה שאמר רש"י ומה שאמרת עכשיו עם הפסוק הראשון, שלא מדבר על משכן, אבל מדבר על מעון. נכון, תפילה למשה נכון. איש האלוהים, אדוני מעון, אתה היית לנו בדור דור. כלומר, יש פה משחקי גומלין עם מי הבית של מי. אתה מצד אחד הבית שלנו מדור לדור, ואתה מלווה אותנו. עכשיו, אני רק מזכירה לכולם כמה תלונות היו כלפי האלוהים, ותאנף עלינו מדור לדור. המושג הזה מדור לדור קיבל משמעות של תלונות במזמורים הקודמים. פה יש מושג שמאוד מרומם את אלוהים, מעון היית לנו בדור ודור. מצד אחד, אדוני הוא המעון של העם, מצד שני, העם יוצר לו את המעון בתוכו, את אותו משכן, על פי הפרשנות הזו של רש"י. כן, אז כן. מאוד יפה בעיניי. אני רוצה לחזור ולחזק את מה שאמרתי קודם לכן על פסוק י"ז, על הסוף הזה שאומר, האדם מכונן ומשפיע על מעשי האלוהים, שבעיניי זו גם תפיסה מאוד מאוד חשובה, כי זאת אולי תפיסה הכי משמעותית באמונה. שאל תגידו בסדר, בעזרת השם יהיה בסדר. לא, זה לא בעזרת השם יהיה בסדר, זה בעזרת השם, אבל גם לך יש תפקיד ב"יהיה בסדר" הזה. ואני מחזירה אותנו לרגע אחד, ממש לתחילת ספר שמות, ממש לתחילת ספר שמות, בעצם להולדתו של משה רבינו בתיבת הגומה, ממש בפרק א', סליחה, אנחנו בפרק ב', וכל הסיפור של בני ישראל והעבדות וכולי, ואז ממש לקראת סיום פרק ב', כתוב כך: ויהי בימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים, ויאנחו בני ישראל מן האבותיו, ויזעקו, ותעל שוועתם אל האלוהים מן האבותה. וישמע אלוהים את נאקתם, ויזכור אלוהים את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב. כלומר, גם פה, בני ישראל נכנסו למצב של עבדות, שקעו בעבדות, לא עשו שום דבר למען האמונה שלהם, לא עשו שום דבר בכלל למען חירותם. הם שכחו את אלוהים, ואלוהים שכח אותם, לפי מה שכתוב לנו פה. והנה פתאום הם מתעוררים, משהו מתעורר מתוכם, הם מתחילים לזעוק מתוך הכאב הגדול, הם מזכירים לו. הם מזכירים לו שהייתה לו ברית. וישמע אלוהים את נאקתם, ומתוך הדבר הזה ויזכור אלוהים את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב. זה בעיניי פסוק מאוד מאוד מאוד, ועוד פעם, וגם הפסוק שאחריו, אם תראה לנו, וירא אלוהים את בני ישראל וידע אלוהים. זה כאילו הוא נזכר, אבל איך הוא נזכר? הוא נזכר כי פה על פני האדמה מישהו הזכיר לו, מישהו עורר אותו לחיים, את יחסי הגומלין האלה. וזה גם במידה מסוימת מעשה ידינו יכוננהו. בעיניי זה מאוד יפה. זה מדהים, המערכות האלה של התודעה, הרי בסוף זה הכל תודעה שלנו, נכון. תודעת האדם, מה אתה חושב, מה התפקיד שלך, מה הגבולות כוח שלך, מה כאילו פסיביות ואקטיביות, ייאוש ותקווה, הכל סובב סביב התודעה הזאת של מה אנו, ומה חיינו, ומה חסדנו, ומה ישועתנו. טוב, אני סתם, אני היום כאן ומחר שם. מין ייאוש כזה שאומר, אני כלום, אני סתם אבק מתוך איזה ייקום גדול. את מכירה מלא כאלה של, בעיקר בני נוער, שמגלים פתאום שהם לא כל יכול, ושהחיים הם קצרים, ואומרים, לא, אבל אתה יכול לעשות משהו בעולם. אתה יכול לעשות מה? ואז אתה אומר, לא, ניסו לפניי, וינסו אחריי, מין קהלת כזה. קהלת, בדיוק. אבל קהלת, תחכה לנו עוד, אנחנו עוד נגיע אליו. אז לא נמהר אליו. טוב, רוצה להמשיך? בטח, יש לנו עוד מזמורים יפים מאוד. נו, מלא מזמורים יפים. אז אני מאוד. עובר ברשותכם, ברשות כולכם. אנחנו הולכים הלאה והלאה. אני אומר, זה מזמורים כל כך חזקים. אני רק אומר מילת הקדמה, כי המזמור הבא הוא מזמור גם מאוד מוכר, אבל גם יש לו שם. יש לו שם מדהים. קוראים לו במסורת החסידים והמקובלים, שיר של פגעים. פגעים? פגעים, פגע. שאומר, אם אתה רוצה, למי שמאמין שיש כל מיני פגעים בעולם הרוחני, כל מיני מי שמנסה להסיט את האדם, אז אתה נאבק מול הפגעים האלה, והמזמור הזה הוא מזמור שנועד לנקות את הפגעים. אני אספר רגע אחד של חוויה לילית, כמעט הזויה שהייתה לי, לפני כמה שבועות. אני השתתפתי בלוויה של בן אדם שעלה מארצות הברית וקנה חלקת קבר בהר הזיתים.
עכשיו, לנסוע להר הזיתים זה חוויה לא פשוטה. הדרכים לא פשוטות, והביטחון לא פשוט, אבל הוא קנה בהר הזיתים. למה? כי זה הר הזיתים. קיצור, מצאתי את עצמי בלוויה, יחד עם הגופה של הנפטר, מעלים אותו לרכב של החברה קדישה, שהם ירושלמים עם מה שנקרא לבוש הזברות, הירושלמים הישנים ישנים האלה, ואיכשהו, נשמע לא כמו יודע סיפור למה, של עגנון, או חיים. ממש, הם אומרים, הם ראו שאני הרב של המשפחה, וזה אמרו לי, בוא תעלה איתנו לרכב. עכשיו יש מקדימה, זה רכב גדול, נהג ולידו עוד מישהו, ואז יושבים בשני טורים לשני צידי האלונקה שעליה הגופה, יושבים בעצם ארבעה וארבעה, סך הכל 10 אנשים ברכב, מניין, ועושים מין נסיעה, זה נסיעה של חצי שעה, שהיא כמו לוויה בתוך ה... והם כל הדרך, חצי שעה, בתורנות כזאת, בסבב, אומרים את מזמור צדי א'. כשגמרנו את הנסיעה, הסביר לי אחד מהם, שהם לא אומרים אף מילה אחת של חולין, תוך כדי אף מילה, לא שיחת חולין, לא טלפון, לא אסם, כלום, רק חצי שעה בלופים. תראי כמה פעמים, אני חושב אולי 20 פעמים, אמרו את מזמור צדי א'. אז זה בוא, הרקע. אז ניכנס לחוויה עכשיו. בדיוק, אולי ננס, בדיוק. נשמע אותו עכשיו, עומר יקרא לנו, וננסה להבין מה יש במזמור הזה כן, בדיוק, שמחזיק בדיוק. את הסיטואציה הזו. לזה מתכוון המשך. רגע, אני אפתח את זה כמו שצריך, אני מקווה. עם עומר, איפה אתה? עומר, איפה אתה? עומר אייכה. מתחבא לי, עומר. אייכה זה מילה טובה לערב תשעה באב. וואו, וואו, אבל אני צריך למצוא את עומר. הנה, כאן, בסדר. במזמור צדי א', תשמעו קטע, למה זה ככה? ככה, שיהיה ככה. תהילים, פרק צדיק א'. יושב בסתר עליון, בצל שדי יתלונן. אומר לאדוני, מחסי ומצודתי, אלוהי, אבטח בו. כי הוא יצילך מפח יקוש, מדבר אבות. בעברתו יסך לך, ותחת כנפיו תחסה, צינה וסוחרה אמיתו. לא תירא מפחד לילה, מחץ יעוף יומם. מדבר באופל יהלוך, מקטב ישוד צהריים. יפול מצידך אלף, ורבבה מימיניך, אליך לא ייגש, רק בעיניך תביט, ושילומת רשעים תראה. כי אתה, אדוני, מחסי, עליון שמת מעונך. לא תאונה אליך רעה, ונגע לא יקרב באוהליך. כי מלאכיו יצווה לך, לשמורך בכל דרכיך. על כפיים יישאונך, פן תיגוף באבן רגליך. על שחל ופתן תדרוך, תרמוס כפיר ותנין. כי בי חשק ואפלתהו, אסגבהו כי ידע שמי. יקראני ואענהו, עמו אנוכי וצרה, אחלצהו ואכבדהו. אורך ימים אשביעהו, ואראהו בישועתי. לא ארוך, נכון? סך הכל 16 פסוקים. מה את אומרת? מה זה השמה? במה הוא זכה? בהגנה? הוא זכה בהגנה, השגחה פרטית. אבל זו השגחה פרטית לאומית כזו. נכון שמקודם היינו, בנינו לו משכן, בנינו לו מקום, לקחנו את האינסוף והכנסנו אותו לתוך הסופיות של החיים, של ימי שנותינו בהם, 70, 80. עכשיו אנחנו עושים בדיוק הפוך. יושב בסתר עליון, בצל שדי תלונן, אני נמצא באיזה מקום שמימי, מקום שנמצא מעל כל המזיקים, מעל הכל, ואני רוצה אותך, אני רוצה להתחבא אצלך, בסתר כנפיך.
כאילו, אנחנו בביקור גומלין, מה ש... זה החוויה. אנחנו במעון. אנחנו בביקור גומלין. אנחנו במעון שלו, הוא היה במעון שלנו, ועכשיו אנחנו ב... נכון, זה מין חוויה, ואני שואל אותך, ליאת, כמה המזמור הזה מחייב אמונה פיזית בנוכחות של כוחות שמימיים, וכמה זה יכול להיות חוויה פנימית שאת לוקחת מהמקום יותר של תורת יונג ומתורות נפש, שמדברים על התודעה הפנימית של האדם. כלומר, האם המזמור הזה מסוגל להיכנס לנבחי האדם, אדם שלא מתעסק עם כל מיני קבלה וחסידות וכאלה דברים? כן, בוודאי. זה סוג של ביטחון. אני לא חושבת שזה כל כך משנה אם זה ביטחון באלוהים או ביטחון בעצמך, או ביטחון בחיים. זה ביטחון שאומר שיהיה בסדר. אתה תהיה בסדר, אתה תראה בנפילת רשעים, ייפול בצדך אלף ורבבה מימינך אליך, הוא לא ייגש האויב הזה. אתה תביט בעיניים ואתה תראה איך משלמים לרשעים כגמולם. לצערנו המזמור הזה לא ממש עומד במבחן המציאות, אבל בעיקרון, בהחלט, בהחלט. זה בעצם מדובר פה על אדם עם הרבה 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 ביטחון. אתה יכול לקרוא לזה באלוהים, אתה יכול לקרוא לזה בחיים, אתה יכול לקרוא, להגיד שיש לך אמונה, שיש לך השגחה פרטית, טפו טפו טפו. ככה בעיניי. אני את מזמור, את פסוק י"א, אני לוקח איתי בכל מקום, באמת מתוך איזו תודעה לא שמימית, אלא מאוד מאוד פנימית. הביטוי הזה, כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך. אז שוב, אפשר להגיד את זה נורא בנאיביות, אפשר להגיד את זה בשפה קבלית או חסידית או כל מיני כאלה, אבל בסוף, את יודעת, יש את המדרש, מדרש מאוד מפורסם, שמדבר על זה שכל אדם מלווה בשני מלאכים שמלווים אותו. תמיד יש לו שני מלאכים שמלווים אותו, מימינו ומשמאלו. מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך. ואז יש את האגדות האלה שמדברים על המלאכים של ארץ ישראל וחוץ לארץ. ויש את אלה שמדברים על המלאכים של יום חול ושל שבת. כאילו לכל מלאך יש את הקדנציה שלו ואת המקום שלו, והם תמיד מלווים אותך. יש אפילו מסורת, לא יודע, יעלה חיוך או לא חיוך, מסורת מאוד מאוד קדומה, שמתארת אדם שנכנס לשירותים. עכשיו, בימים שלהם, השירותים היו תמיד מחוץ לבית, רחוק ממקום, מקום אפילו שקצת מסוכן, ותמיד היה אומר, יש מלא מלא ככה. בן אדם נכנס ואומר, באמת, התכבדו מכובדים, ככה, יש משפט כזה, שאומר, התכבדו מכובדים, שזה אומר, אני עכשיו נכנס, אבל אתם לא יכולים להיכנס, כי זה לא מכובד. לא מכובד שמלאכי עליון ייכנסו איתי לשירותים. אז הוא אומר, תניחו רגע, ולכן זה נהיה עוד יותר מסוכן, כי אני כאילו מקלף מעליי את המלאכים. כשאני אומר, אתם לא יכולים להיכנס. הילכתי בהגנה. אז כמה סכנות יש שם, בתוך המקום הזה שנקרא השירותים. יש אגדות אגדות שנבנו סביב התודעה הזאת של המקום, שבו אתה מתקלף מהליווי הזה של המלאכים. וקיצור, אלף לילה ולילה, הכל בעיניי, כמו שאת אומרת, הכל קשור לתודעה. האם אני לבד בעולם, או שיש לי כוחות שמלווים אותי מבפנים, מצדדיי, מי שעומד מלפניי מאחוריי, כמו במחבואים. כשמשכיבים ילד קטן במשפחה מסורתית, משכיבים אותו לישון, אז תמיד יזכירו לו את הפסוק של יעקב אבינו, שאומר, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים. ואז כאילו, יש מלאך, אומרים לילד, ששומר עליך. כלומר, אותו פסוק, מלאכיו יצווה לך, אומרים לי, ילד קטן, הוא גדל על זה. ואז הוא אומר את הפסוק, מימיני מיכאל, משמאלי גבריאל, מלפניי אוריאל, מאחוריי רפאל, ומעל ראשי שכינת אל. כלומר, זה חלק מכמעט מנטרה של ילד שגדל בבית של מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך. אני לא לבד בעולם.
בעיניי זה ממש מקסים. נעבור למזמור הבא. יאללה, אם אנחנו כבר אנחנו... על מלאכים, אז בואכם לשלום, מלאכי השלום, אנחנו נכנסים אל יום השבת. זה המזמור של שבת, שזה נורא מעניין, נכון? איך אנחנו עוברים פה בספר הרביעי הזה, התחלנו עם משה והמשכן, עברנו לשיר המזיקים של צדי א', של מלאכיו יצווה לך, שהוא מנקה אותך מכל המזיקים, ואז הוא מכניס אותך מעין עולם הבא כמעט, למזמור שיר ליום השבת. וכאן, צריך להגיד, זה לא הכי פשוט להבין למה המזמור הזה קשור לשבת. כי אם אנחנו נקרא את המזמור רק בלי הפסוק הראשון, נגיד מה הנושא שלו, נעשה את התרגיל הזה ביחד. בסדר, נשמע את המזמור הזה, ורק תתעלמו מהפסוק הראשון, תנסו להתעלם מהפסוק הראשון, ולהגיד, אוקיי, בלי הפסוק הראשון, על מה מדבר מזמור צדי ב'. בסדר, היינו בצדי במשה, אחר כך עברנו לצדי א', לשיר של ה... מה שנקרא שיר הפגעים, של מלאכה וצווה לך שמוך בכל דרכיך, ועכשיו אנחנו במזמור שיר ליום השבת, אבל אנא מכם, תתעלמו רגע מהשבת, ונראה את הנושא. אז נבקש מעומר שיהיה הקריין שלנו. בבקשה, עומר. יאללה. תהילים, פרק צדיק ב'. מזמור שיר ליום השבת. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בכינור. כי שמחתני אדוני בפועליך, במעשי ידיך ארנן. מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. איש בער לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת. בפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי אבן, להישמדם עדי עד. ואתה מרום לעולם, אדוני. כי הנה אויביך, אדוני, כי הנה אויביך יובדו, יתפרדו כל פועלי אבן. ותרם כרעם קרני, בלותי בשמן רענן. ותבט עיני בשורי, בקמים עלי מרעים, תשמענה אוזני. צדיק כתמר יפרח, כארז בלבנון יסגה. שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינובון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו. להגיד כי ישר אדוני, צורי ולא עוולת בו. הורדתם את פסוק א', אז מה נשאר? טוב להודות להשם. זה הכל. מזמור שהוא טוב להודות להשם. רגע, את במיוט ליאת? נכון, זה שיר, שיר הלל לאדוני. ממש כך, כן. ואיך הוא פתאום נהיה מזמור שיר ליום השבת? זאת שאלה, האמת שצריך להגיד, שזאת שאלה על כל הכותרים של מזמורי תהילים בכלל. זאת אומרת, אנחנו יודעים את זה גם במזמור לדוד, וגם תפילה למשה, לא משנה מה, תמיד אנחנו נהיה בשאלה הזאת של האם הכותרת היא אורגינלית למזמור, או שיש לנו מזמור, ואז בא עורך ואומר, רגע, יש לי כותרת טובה. נכון? זה, אני אגיד, קודם כל, אני רוצה להגיד בחוויה, יש פה מישהו שבא להגיד תודה. בא להגיד, טוב להודות להשם. זה להגיד כי ישר אדוני, צורי ולא עוולת בו, סוג של איזו אמונה נורא נורא גדולה של עולם שיש בו סדר, אין בו כאוס, אין בו רשע וטוב לו וצדיק ורע לו, עולם צדק וחסד ייבנה. עכשיו אפשר להגיד רק על זה שזה סוג של אילוזיה מארץ האילוזיות, נכון? שאדם בא ורק אומר תודה ותודה ותודה, ואתה אומר וואי, אתה באמת כל כך נאיבי? אבל זאת שאלה בפני עצמה. השאלה שאני ככה רוצה להגיד משהו על השבת, ש...
אני חושב, כל מי שיש לו סידור תפילה ביד, אז זאת היא בעצם, זה מזמור של שבת. וזאת שאלה נורא מעניינת, למה זה יום השבת? מזמור שיר ליום השבת. ואני באמת חושב שיש משהו ברעיון הזה שאדם מתחיל את הכניסה שלו בעולם של תודה, בלי להיכנס אל החיכוך הקשה של איפה אתה, ולמה יש סבל בעולם, ואיפה הרוע בעולם. אני חושב שזה סוג של מה שנהוג להגיד על השבת, שהיא מעין עולם הבא. אפשר לקרוא לה ללה-לנד, נכון, לשבת, היא משהו שהיא בועה בזמן. אם דיברנו מקודם על המשכן, ואז דיברנו על שיר הפגעים, עכשיו אני נכנס לשבת. אני נכנס לשבת ואומר, להגיד כי ישר אדוני, צורי, לא עוולת בו, רשע ורע לו, צדיק וטוב לו, אני חי באיזושהי הרמוניה הכי טובה והכי שלמה, בלי סכסוך ובלי חיכוך. כאילו ששת ימי המעשה יחכו לי. כרגע אני בשבת. נדמה לי ששם מבקש המשורר שלנו להיות. נדמה לי, בחוויה המאוד מאוד שבתית הזאת. כי על פניו זה יכול להיות כל יום. זה לא חייב להיות דווקא ביום השבת. נכון, יש אבל כן פסוק אחד לפחות, שככה טיפה אולי יותר לוקח אותנו ליום השבת, אם תוכל רגע להראות את המזמור. זה נכון שאפשר להגיד את זה בכל יום, אבל אולי הוא מקבל משנה תוקף באמת ביום השבת, שהוא אומר בפסוק ה', אפשר לראות אותו רגע? פסוק ה', כי שימחתני אדוני בפועלך במעשה ידיך ארנה. כלומר, בעצם מה זה יום השבת? זה יום השבת לבריאה. אז אני מאוד מאוד שמח ביום השבת לראות את מה שעשית אדוני במעשה ידיך ארנן. אני שמח ביום השבת על כל מה שבראת במשך ששת הימים. זה נכון שזה לא חייב להיות רק בשבת, אבל זה ככה איכשהו אחד הפסוקים היחידים שקצת כן חיברו אותי על השבת ספציפית. כן, אני הייתי שר את השיר הזה ביום הולדת לעולם, למשל. את לפי המסורת בקפה באלול נברא העולם. נכון. הייתי אומר, הנה שיר ליום הולדת. טוב, כאילו אני אומר, אבל באמת מה שאני מרגיש בשיר הזה, שאדם מרשה לעצמו, שוב אני אומר, להיות בשבת. ותרם קרעם קרני, בלותי בשמן רענן, ותבט עיני בשוריי, בקמים עליי תשמנה, צדיק, כתמר, יפרח, איזה יופי. נכון? את יודעת שיש פה משחק נורא נורא יפה של, אם תסתכלו על הסופי תיבות של המילים צדיק, כתמר, יפרח, זה קוף ריש וחד זה קורח. כאילו, יש פה רמיזה, אוהבים נורא להגיד, שצדיק כתמר יפרח, זה לעתיד לבוא גם קורח, שהוא המרדן הגדול, וזה שנפל לתוך התהום של הגיהנום, נכון? שהאדמה פרצה, פערה את פיה ובלעה אותו, גם הוא יזכה למעין עולם הבא, צדיק סופי, כן, סופי תיבות, צדיק התמר יפרח, כארז בלבנוש, ואז הביטוי שתולים בבית אדוני. איזה ביטוי מדהים. כלומר, אנחנו מדברים פה באמת על יניקה הכי עמוקה, שאתה נמצא במקום שיש לו מים שאין להם סוף. דיברנו על אלוהים שאין סוף, בית השם הוא בית שאין לו סוף, שתולים בבית השם. ולכן ינובון בסביבה, דיברנו על הסופיות של האדם במזמור צדי, לא, כשאתה בשבת, ינובון בסביבה, דשנים ורעננים יהיו. יש פה איזו תודעה של האדם נכנס לעולם הנצח, האדם נכנס לאין סוף. שבת בתור הייצוג של ממש מעין עולם הבא, יום שבת מנוחה. אחד הפיוטים אולי הכי ככה חזקים שאומרים מעין עולם הבא. זה פיוט נהדר, נהדר, שמתאר את כניסת השבת, ועם זה הוא מסיים, מעין עולם הבא יום שבת מנוחה. רגע, ככה במיוט. הייתי אומרת שהמזמור הזה וההוויה הזו שאתה מתאר עכשיו, ממש כאילו האדם בונה כרכרה כדי להוליך את אדוני אל המזמור הבא. שיסכם את השיחה שלנו השבוע, ממש שימו לב, איך התודעה הזו של האדם בונה את האלוהים במלוא הדרו, כפי שאנחנו נראה אותו במזמור הבא, הוא ממש מוליך אותו בכרכרת השבת הפנימית הזו, אל המזמור הבא שלנו. אז בואי נקרא אותו אנחנו. טוב. בסדר, נעשה... הוא יפה, הוא כל כך יפה, אה? אז תקריא אותו את. אני? רוצה?
אוי, כן, לא אוי. התכוננתי. טוב, אני אנסה, אני אנסה. לא, תקרא אתה. אדוני מלך, גאות לבש, לבש אדוני עוז התעזר, הפתיקון תבל, בל תמות. נכון כי שחה מאז, מעולם אתה. נשאו נהרות אדוני, נשאו נהרות קולם, ישאו נהרות דוחים. מקולות מים רבים, אדירים משברי ים, אדיר במרום אדוני. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש, אדוני לאורך ימים. זה כל כך חזק, נכון? מה את, תתני לי את הקריאה אני שלך. חווה פה איזשהו גרנד פינאלי לכל הרצף שתיארנו עכשיו. כלומר, העלייה הזו בסולם הרוחני שדיברנו עליו, מההבנה הזו שמי אני לעומתך, אני ימיי קצובים, אדם כחציר יחלוף, אדוני הוא נצחי, אבל עדיין יש לי כוח להשפיע, לבין החוויה הזו אחר כך של, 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 של צדיק א', ולאחר מכן שיא השיאים, כמו שאמרת הרב בני, להיכנס לחוויית שבת, החוויה הגבוהה מכל, שחוויית שבת שיכולה להיות גם ביום כיפור, יכולה להיות בתיקון שבועות, יכולה להיות בהרבה מאוד מצבים שאתה מגיע למדרגה העליונה מאוד מאוד גבוהה, ביום בריאת העולם, בטח בראש השנה אני חושבת, וכאדם, ואם כבר האלוהים הוא זה שנמצא בתוך התודעה של האדם, כשאתה בתודעה כל כך גבוהה, ככה אתה רואה את אלוהים. בדיוק כפי שהוא מתואר עכשיו בפסוק צדיק ב', שהוא מתואר באופן מאוד מאוד יפה, מאוד מאוד גבוה, זה בדיוק המקום, כאילו אתה נושא בתודעתך את אלוהים במקום הכי גבוה שלו. זה מדהים. זה מדהים, את יודעת, כשאני אומר את זה, כל שבת אומרים את זה בתפילה, ופתאום כשאתה רואה את הרצף הזה, אתה אומר, וואי, לקחת אותי למקום, כאילו, למקום של האינסוף, של ה... שצף, הקצף של הבריאה, כמו כשהוא אומר, מקולות מים רבים אדירים משברי ים, אני לא יודע איזה מקום את היית עלי אדמות ב, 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 ביקום, איפה את היית במקום שאת יכולה להגיד, מקולות מים רבים אדירים. יש לי. איפה? נו. הייתי לפני שבועיים במקום כזה. איפה? ברשותך, זה לא בארץ ישראל, אבל אלוהים ברא את כל העולם, לא, נכון? לא, זה חייב להיות לא בארץ. אז זה היה בנורווגיה. כי בנורווגיה אתה ממש רואה שם את, אנחנו היינו שם לפני שבועיים, ואתה ממש רואה את התמוססות הקרחונים ממש, ואתה נוסע בכבישים הגדולים והיפים של נורווגיה, ומהערים כל הזמן יש מפלים של מים, ובאחד הימים אנחנו הלכנו, עלינו לקרחון, יש קרחון שאפשר לעלות אליו ברגל ועולים, ואתה עולה, ועולה, זו עלייה מאוד קשה, ופתאום אתה רואה שצף של מים גועשים, והטיפות והמים משפריצים לכל הכיוונים, כל מי שעובר שם נרטב לגמרי, זה שצף מאוד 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 חזק, מן מפל עצום משתולל של מים, שהוא כולו תולדה של המסע של הקרחון. אבל זה היה ממש מים אדירים, ומים חזקים מאוד, יורדים ככה במעלה ההר, מאוד מאוד חזק. אז אני, אז אני לפני כמה שנים, הייתי באורח באיזה סמינר, בארגנטינה, ואמרתי, אני אבוא רק בתנאי שאני אגיע לאיגווסו. והייתי יומיים, ישנתי שם לילה אחד על הגבול בין ארגנטינה לברזיל, והייתי כאילו אחרי צהריים אחד ובוקר אחד, על המפלים של האיגווסו. ועמדתי ושרתי את המזמור הזה של מקולות מים רבים, אדירים, משברי ים, אדיר במרום אדוני. עכשיו, כשחוויתי את זה, באמת החוויה שלי הייתה שאני מתבונן באיזה נקודה אחת, התמקדתי תוך מפל בנקודה, ומה אתה רואה? כל שבריר שנייה יש מים חדשים שזורמים בשצף קצף. אין רגע שחוזר על עצמו. זה התחדשות מתמדת. זה שצף של התחדשות. אתה עומד ואומר, זאת הבריאה. הבריאה היא לא סטטית. כאילו אתה אומר, הנה האדם, נכון? התחלנו, כמו שאת אומרת, התחלנו באדם. האדם יש לו גבולות, ימי שנותינו, וכאילו, זהו, זה האדם. אז אתה עובר עם המזמור של הפגעים, ואתה אומר, מלאכה וצווה לך. אז אתה נכנס לשבת, ואתה אומר, הנה אנחנו. זה לא סתם מעין עולם הבא. אנחנו נכנסים לנהרות של גן העדן, לשצף של הבריאה, להתחדשות של הבריאה.
כי הבורא כל יום מחדש בטובו, בכל יום תמיד מעשה בראשית. וזה כל כך מחדש עוד, כאילו, אומר, תתחדש, תתחדש, נכון? אם אנחנו מקליטים לפני תשעה באב, אבל אנחנו משדרים במוצאי תשעה באב, בחוויית הנפש שלי, אני לא יודע, את לא יודעת, ואני לא יודע, ואף אחד לא יודע, ב-48 שעות שבין ההקלטה לשידור, מה יקרה בעולם? אנחנו כל כך רוצים אבל להתחדש. להתחדש, להיות עם הפנים לאלול, להיות עם הפנים אל חגים, להיות עם הפנים לתיקון. כל כך, כל כך בא לנו לחדש. טוב, צריך לעצור לשיר. כן. יש לי רעיון, עלו לי כמה רעיונות. יאללה. הרעיון הכי כאילו בנאלי זה צדיק התמר שמופיע פה. צדיק התמר לכל רוקדי ריקודי עם, אני בטוחה שיש בינינו רוקדי ריקודי עם. ועוד רעיון שעלה לי, מתקשר למזמור צדיק א' ולמלווים שמלווים אותך, וזה השיר עיגולים של שמחה, של אמיר בניון ומיכה שטרית, שמבוסס על דברים שטסי רבינוביץ', זיכרונה לברכה, שדיברה על ילדה צעירה, נערה צעירה שנפטרה בטרם עת, ודיברה על עיגולים של שמחה, והוא שר לו שם הפזמון, יעללוך, יעללוך מלאכים, ולא טובה דרכך באופל ובחשיכה. כלומר, בעצם הוא מדבר פה על הליווי של המלאכים שישמרו עליך לכל אורך הדרך. ממש, ממש, זה השיר, ברור. לא? וגם שיר יאללה, מקסים. זה שמחות קטנות, וזה שמחות מוקדש קטנות. באמת שיהיה לכולנו עיגולים של שמחה, ושמלאכיו יצווה את כולנו, שישמור עלינו בכל דרכינו. אמן, אמן, אמן. יאללה, אמיר בניון. מה נגיד? תגיד לנו עוד פעם את הברכה הזו של הילדים, רגע. עם המלאכים. רגע, רגע, מה הוא עשה לי? שנייה, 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 שנייה. אני אגיד לך את הקריאת שמה, זה נקרא, זה תפילה כל כך מתוקה, קריאת שמה על המיטה. שאנחנו אומרים קודם כל את הפסוק של יעקב, של המלאך גואל אותי מכל רע, יברך את הנערים, שרים את זה הרבה פעמים. ואז ילד אומר, מימיני מיכאל, משמאלי גבריאל, מלפניי אוריאל, מאחוריי רפאל, ומעל ראשי שכינת אל. לילה טוב, לישון יפה, להתראות מחר בבוקר. וגם ברביעי הבא להתראות, וגם ברביעי הבא להתראות. הרב בני לאו, תודה רבה לך. תודה רבה לאנשי 929 הנהדרים, תודה רבה לעמותת הגמלאים של הסתדרות המורים, לסימה מנגנן ולעירית הנהדרות. לכם, קהל נפלא, שתפו את השיעור הזה, אולי הוא יעודד הרבה מאוד אנשים, ואנחנו ניפגש שוב ברביעי הבא, ב-11, בעזרת השם, להתראות. ביי ביי.